נועמלה, את יודעת למי יש היום יום הולדת? למי? למיקי, מהטלוויזיה. באמת? את אוהבת את התוכנית שלו? כן. מה הוא מראה בתוכנית? כל מיני ממתקים. כן, אז מה את רוצה שנאחל לו? מזל טוב. ומה עוד? שיש לו הרבה מתנות. הרבה מתנות. ותגידי, איך הוא עשה מקודם את השוקולד שהוא המיס? מה הוא עשה? במיקרוגל. כן, והוא היה כזה... איך נראה השוקולד אחרי שהוא המיס אותו במיקרוגל? חלק. חלק ו? נו? מבריק? וזה היה יפה? אז מה אומרים למיקי? נו? מה נגיד למיקי כשהשוקולד שלו חלק ומבריק? נו. מה אומרים לו? תודה. כל הכבוד אולי? כן. טוב, אז תגידי לי ביי ביי. ביי ביי.